לא יודע מה. הלו, מודפאקר. אתה רוצה? אני נותן לך בראש ואני כזה. לא יודע איפה היית עכשיו. אני יש בסקיורטי כי אני כוכב. מה קורה חברים? אנחנו בעוד סרטון המנגס, ואם אתם רוצים להופיע בסרטון הבא, אז בואו לשרת דיסקורד שלי, שיש בו איזה 9,000 אנשים כבר. אבל תעשו סתם לפני, עם האצבע ליד הזרת. בואו נגוון, למה לא לגוון? וזאת התגובה של הסרטון, עם הזרת. ובואו נתחיל, אין לי פתיח, אין לי תקציב. באמת, דורסית אפלוד וראית את החוסה דאונלוד בוויפנס אס. הכל בסדר, מיוט. יאללה בוא נעשה אדמין. איך הוא מכר אותי שוב. ראונד 1, פייט. סיין עשה ונט, ריאן כאילו. רגע, ראית את שתקו, זה לא קריטי. זה ליאם. אוקיי, אז אם הגופה בנביגיישן זה כן ליאם, כי ליאם? כנראה זה ליאם, כי אם זה לא ליאם, אז תוך שנייה אנחנו נדע שזה פריצי, יאללה, נו, זה לא כזה קשה. הכל טוב, יאללה. אם עכשיו יש דאבל קיל, אז נדע. אבל להגיד שהאימפוסטר היום מאוד מאוד חובבנים, מאוד מאוד חובבנים, משחקים מאוד מהירים. רק אני לא אימפוסטר אף פעם. ראונד 2, פייט. הצלחתי. בוא נעשה ריפורט כי אני עייף. היי גופה. היי, איך אתה? נעמוד פה ככה. היי. היי. הלו. מי ראה אותי עומד על הגופה? אני. ועומר, אתה גם ראית אותי עומד על הגופה, לא? ראיתי את המיגו יוצא מעד. אתה היית עכשיו עם המיגו, נכון? תגיד, לא ראית אותי עומד על הגופה? וואלה, אני אומר לך את האמת, לא ראיתי. ראיתי רק את המיגו. הוא הסתיר את הגופה, אתה לא קולט. למה? נועם! לא שומעים אותה. למה נועם לא מדברת? לא שומעים אותה, היא לא מצליחה להוריד את המיגו. קירזנר, אני אשמח לקרוא לכפרות. אני לא הצבעתי לו. לא, הכל טוב, אבל מה? אני איתך שם איזה 15 שניות, אני לא יודע ממה הצבעת. אוי לך. אל תפשל הפעם, אל תפשל. רץ לי במפה, מבזבז זמן, משחק אותה שאני לא אימפוסטר קטן. לא יודע מה. הלו, מודפאקר. אתה רוצה, אני נותן לך בראש ואני כזה. לא יודע איפה היית עכשיו, אני עושה סקיורטי כי אני כוכב. איפה? מי ידבר? כתום! אני הייתי באדמין. לא, אתה לא. אתה ברחת מהגופה. אני הייתי בעד. לא, ברצת מהאדמין. אני ראיתי אותך עולה לך. חברים! איפה? בין האדמין לסטורג. בין האדמין לסטורג לקפיטריה. היה שם עוד מישהו לגבות? הייתי ב-O2, עשיתי את העלים, ליאם צפה בי, הלך כמו סאס, לא יודעת מה. אני אגיד לך מה הבעיה שלי, כתום. אני לא אומר שאני לא מאמין לך שאתה מאמין שזה קירזנר, אני פשוט מפחד שאתה לא ראית אותו ב-100% ואתה חושב שזהו כי זה היה נראה כמו. ואז אני... תקשיב. רגע, שנייה! לא סיימתי לדבר! פריצי, למי הצבעת? קירזנר. יאללה, קירזנר. עשיתי סקיפ, אחי. רגע, זה היה פרצ'קל, אתה מבלבל אותי. הפרשי הזמנים, אז כאילו לא הגיוני כל כך. אני לא יהרוג את פריצי עכשיו, אני אלך איתה כדי לפקח עליה. חכות ככה. מי אתה חושב שאתה כולה around the world? אני מוצא את כל הגופות היום, אה? זה קצת חשוד, אני חייב להגיד. אני מנקה את אדום, קצת חושד בשחור בפריצי. למה אתה לא חושד בי? אני רוצה שאני אעשה לך את זה, פשוט גוואלד. דברי. זו אתה או כתום. אני, שחור ואדום, היינו תקועים באלקטריק א'. בזמן שכולנו פטפטנו, צהוב שתק. אני אומר לך עכשיו שצהוב היה איתנו בכניסה. טוב, זה חייב להיות גוואלד. ולקח ארבע אנשים. לפי מה? איך הגעתם לזה שזה אני? אז אני אפנה לך ביגל. נו. מה המשימות שעשית כל המשחק? מה?
עשיתי שילדס, ועשיתי את ה... איך קוראים לחרה הזה? נו, את הכפתור הזה של המהיר, נכון? אני באה לעצמי לקבלת ואחר כך איתי. איך הגעת להסקנה הזאת? מה? אני די בטוח שזה פריץ. אני פשוט ראיתי עכשיו בחדר סגור עם אנשים. אני בשוק איזה סימפים אתם, יאללה. אני אהבתי את קירסנר, איך הגעתם להסקנה הזאת, יאללה. אין לי מושג איך הגיעו אליך. זאת אני 100%. תקשיבו, תמיד איכשהו כשאני משחק עם גוואלד עם פוסטר אני פשוט... אני אגיד לך מה, אתה מכרת ואני אמרתי בקראת משחק, תפשל, ואז אמרתי, פישלת.